שכל נושא הפונדקאות בכותרות, ואנחנו שומעים על בני זוג, בין אם חד מינים או הטרוסקסואלים, שנוסעים לקצות העולם כדי להביא לכאן תינוקות באמצעות פונדקאות. כדאי, זה מעניין מאוד לשמוע על הישג רפואי ישראלי, שיכול אולי במקרים רבים מאוד לחסוך את הפונדקאות, ולאפשר לאנשים שאינן יכולות היום ללדת, בכל זאת לעשות זאת. שלום לדוקטור איליה בר, מנהל המרכז הרפואי לפוריות. שלום וברכה. הישג מאוד משמעותי. אני מדווחת שהגעתם אליו לראשונה בעולם, תסביר לי על מה מדובר. אכן, אבל לפני כן אני מהבוקר שומע בתקשורת, בכל ערוצי התקשורת, על הניסיון להגביל את מספר טיפולי ה-IVF, כן. דעות בעד ודעות נגד, וזה המקום שדווקא מתחבר לנושא שלנו. הכל מתחיל מלפני הטיפול. אנחנו נורחים, מכיוון שזה להשיג מהר הריון, אנחנו עורכים טיפולים, בירור יסודי מעמיק לעומק ולרוחב בני הזוג, כך שמאתרים את הבעיות שמטרפדים את הצלחת טיפולי IVF אפילו, לפני שבכלל עושים איזשהו טיפול, וככה גם לגבי בעיות שקשורות ביכולת הקליטה של הרחם. ושמאתרים את הבעיות האלה, מנסים לפתור את הבעיה, מכיוון שחשוב לי, מה שחשוב לכל מטופלת ומטופלת, להיות בהיריון ברחם שלה, מהביציות שלה אם אפשר, וגם בתוך רחם שלה. כן, אבל לכן עד היום מי שהייתה לה בעיה ברירית הרחם לא יכולה הייתה ללדת בכלל, בשום דרך לא יכולה הייתה להיכנס להיריון, ולכן נזקקה לפונדקאות או אימוץ, נכון? זה נכון, אבל בדרך כלל הפתרון הזה הגיע לאחר שמיצו אין ספור טיפולים, מה שאנחנו נוהגים לקרוא להם טיפולי סרק, ואז הגיעו למסקנה, אוקיי, אז כנראה שהרחם לא בסדר, אז בוא נעשה, בוא ניגש לרחם אחר פונדקאות. אם אתה מאתר את הבעיה מראש, וזה מה שהכי חשוב, אז אתה יכול גם למצוא פתרון, וזאת הדרך שהובילה אותה. מה מצאתם? מה עשיתם? מה מצאתם? מצאנו רירית רחם שבעצם לא מסוגלת לקלוט הריון, בגלל המבנה שלה, בגלל האובי שלה, בגלל בעיות נוספות שהיו בתוך הרחם. אני חייב לציין שהמטופלת הספציפית שהיא בהיריון כרגע הגיעה אלינו אחרי כ-17 טיפולי IVF, כולל 3 טיפולי פונדקאות, שלא גרמו לה להיריון, כולל לא הפונדקאות, כי זאת לא הייתה בעיה יחידה. Okay. לאחר שניסינו לתקן את הבעיה באמצעים קונבנציונליים, אני לא אזכיר אותם כרגע כי הם מקובלים נכון, בכל העולם. לא חשוב. לא הצלחנו, אז פנינו בעצם לפתרון של הרפואה החדשה, של הרפואה העתידית, או אי אפשר לקרוא לה כבר עתידית, כי כבר פה, תאי גזע. כלומר, לא לשכוח. כלומר, מה זה תאי גזע? תאי גזע שאנחנו הפקנו מתוך רקמת שומן שלה, כמות קטנה, אבל מסתבר שרחם הוא מגיב יותר טוב מכל איבר אחר. תאי גזע משתמשים בהם בהרבה מאוד פגמים של רקמות בגוף, כמו אורתופדיה, רפואת עיניים וכך הלאה וכך הלאה, אבל הרחם מכולם הוא הכי רגיש לשימוש בתאי גזע. תאי הגזע משקמים רקמה בדיוק. שהשתבשה, אוקיי. בדיוק. וזה הטיפול שבעצם עשינו אותו. הטיפול הזה הוא לא דבר שנולד תוך יום אחד, זה פרי פיתוח ארוך מאוד, והיישום הקליני המוצלח הזה, שזה דרך אגב טיפול ראשון שהיא עברה לשיקום רירית הרחם באמצעות תאי גזע, והטיפול הזה הצליח, ועשינו הגזרת עוברים מהביציות שלה, בתוך הרחם שלה, וההיריון נקלט, ולא רק שההיריון נקלט, הוא גם תקין, הוא גם נשאר שם. היא בהיריון? באיזה חודש? היא בטרימסטר ראשון, עדיין, אבל השאלה אם אתם בטוחים שהרחם הזו, האושר שלה זה גם האושר שלנו, אין לי ספק, זה גם אפילו האושר שלנו, תתפלא. השאלה אם אתם בטוחים שהרחם הזה ששוקמה על ידי תאי הגזע יכולה להחזיק את העובר גם עד החודש התשיעי, את כל מהלך ההיריון. בהחלט כן, הבעיה לא הייתה ברחם, הבעיה הייתה ברירית. רירית הרחם. וברגע שתיקנו את הרירית והרירית קלטה את העובר והעובר מחזיק מעמד יפה מאוד בטרימסטר ראשון, אין שום סיבה שבעולם תגיד, שזה לא ימשיך. אתה יודע להגיד לי איזה אחוז ממקרי הקרות יכול עכשיו להיפטר עם פריצת הדרך הזו שלכם? תראי, יש בעיה אחת.
הבעיה היא שלפחות במדינה שלנו, ואני מצטנע קצת, אני מדבר רק על ישראל, מדינה שלנו ההבחנה היא לקויה בחסר גדול מאוד, לכן קשה להגיד כמה מקרים, אבל אני מעריך בהערכה גסה, תלוי גם בגיל, שבגיל של השימוש בביציות של המטופל, כלומר עד גיל 40-42, אנחנו מדברים על אולי 20% או 30%. מעבר לגיל הזה, כלומר, ולא לשכוח שהשימוש בתרומת ביצית בישראל הוא רחב ביותר. תשמע, זה מדהים, מה שאתה אומר שיכול להיות שעם הפיתוח הראשוני הזה שלכם, אתם פותרים בסביבות ה-20% ממקרי הקרות אצל נשים. עד הגיל 42. מגבר לגיל 42 ועד 50, אנחנו מדברים על 50-60% ממקרי. זו סנסציה. אני מודה לך מאוד, דוקטור איליה בר. תודה רבה. מנהל המרכז הרפואי לפוריות, תודה רבה. תודה, תודה. כמה.